חברים וחברות, היום אני פה מעלה לכם סרטון להסבר על כמה דברים חשובים. למה לא העליתי סרטון כבר חודשיים, שלוש? כי החלפתי טלפון. הערוץ הקודם עדיין קיים, ויש רוב הסיכויים שהערוץ הזה יהיה קיים ליומיומי, כי הערוץ הקודם הוא כל יום עולה ולוג. פה יעלה יומיומי כי רוב בגלל זה אני לא יכולה להשתמש בשתי ערוצים. והערוץ הקודם תנסו פחות להירשם, כי זה עכשיו פחות יהיה כל יום, ופה אני אנסה לעשות לכם סרטון כל יום, ואני אנסה להסביר לכם כל מה שאפשרי להסביר פה בסרטון היום. ואני מקווה שתירשמו לערוץ, תאהבו אותי ותגדילו את המשפחה של חרטה. תעשו את כל המאמץ שלכם להגדיל את המשפחה שלנו, ואנחנו נשמח. תנו לי רעיונות בתגובות, תלחצו לייק ושתפו בוואטסאפ, תגידו לכולם להירשם, כי זה כיף. זה לא עולה כסף, זה בחינם. זה לא עולה בכלל כסף. שום כסף זה לא עולה. אז כדאי לכם להירשם ולדעת מה עובר בחיים האלה. כל יוטיובר שמעלה לכם סרטון, והוא מעלה לכם על החיים של עצמו. למשל, אני מעלה לכם סרטונים על השירים שאני ממציאה כל שנה וכל יום, כותבת אותם ומעלה לכם ליוטיוב בשבילכם, שאתם תראו מה באמת אפשר לעשות בחיים. וכאילו, אתם יודעים מה אפשר עוד להסביר. כאילו, שירים שאני מוציאה ליוטיוב, אצלי זה שירים אהבה או דיכאון או שמחה, ובעיקר זה אהבה, ודיכאון זה לפעמים, והשמחה זה גם לפעמים. אבל בעיקר פה ביוטיוב יש לי שירי אהבה בעיקר, על המורים, על תלמידים, כל מה שהיה בכתיבת שירים שלי, זה היה רק כתיבת שירי אהבה. ואם אתם אוהבים את זה, אם אתם רוצים סרטונים יום הכן, יום הלא,